אז יש לי את ונדייק טוטי, ויש לי גם את מאנה החדש. ובסרטון שלהם אני הולך לבנות את ליברפול 2019 שזכתה בליגת האלופות. חברים, אתם רואים את הכמות סאבים? בואו נמשיך, הקצב מטורף, אני מודה לכם על זה בטירוף, אנחנו עפים בסאבים, תודה רבה לכם, ובואו נגיע ל-90,000 לפני המולדת שלי, שהיא באמצע פברואר, זה כל כך קרוב וכל כך אפשרי, אני באמת מאמין שאפשר לעשות את זה. אז תירשמו פה לערוץ, זה לא משנה כמה סרטונים אני אעלה, זה לא משנה. בסוף אתם צריכים להירשם, ואני, תאמינו לי, אני אשקיע כל מה שאני יכול כדי שנגיע ל-90,000 האלה לפני ההולדת שלי, אז תירשמו, תנו בראש, ויאללה, בוא נתחיל את הסרטון. טוב, אז ישר ליברפול, בוא נתחיל ישר עם השוער, עם אליסון. אליסון, זה השוער של ליברפול עד היום, ב-2019, כמובן הוא גם היה נהדר, היה לו עונה מצוינת, ואחלה אליסון, אחלה ליברפול, הולך להיות סופר קשה היום באליט דיוויז'ן עם ליברפול, אבל הספסל שלי, אני מקווה שהוא יעשה את ההבדל. אז יש לנו את אליסון, ובואו נלך לצמד הבלמים. טוב, צמד הבלמים שלנו זה כמובן אדון ונדייק טוטי, ולידו הולך להיות מאטיפ, שזה מצוין. ונדייק הולך להוביל אותנו היום באליט דיוויז'ן, זה הולך להיות סופר קשה, ואני מקווה שמאטיפ יעזור לנו ויעלה ברמה שלו, ואיכשהו יהיה כמו ונדייק, למרות שזה אין מצב שהוא יהיה כמו ונדייק, אבל בסדר. אחלה מאטיפ, אחלה ונדייק טוטי, שבגללו בכלל הסרטון הזה קורה. ותרשמו לי למטה אם אתם רוצים עוד קבוצות, עוד רעיונות שאני אבנה, קבוצות היסטוריות כמו ליברפול 2019 ושאר הקבוצות שאני אוהב לבנות. ויאללה, מאטיפ, ונדייק, אליסון, בוא נלך למגן ימין. מגן ימין, טרנט, אלכסנדר, ארנולד, ברוך הבא לקבוצה שלנו. יש לנו את טרנט, ובוא נלך למגן שמאל. מגן שמאל, כמובן, רוברטסון, ברוך הבא לקבוצה שלנו. רוברטסון! אנדי רוברטסון! אז הנה טרנט נכנס לקבוצה, והנה רוברטסון נכנס לקבוצה, והעגלה שלנו, סיימנו אותה, ויאללה, בוא נביא את הקישור שלנו. טוב, בוא נתחיל עם הקשר האחורי שלנו, פביניו. רגיל, זה הולך להיות קשה בטירוף, אחלה פביניו, ברוך הבא לקבוצה. הקשר השני שלנו, הנדרסון, ברוך הבא לקבוצה שלנו ביחד עם פביניו, אלוהים ישמור. השחקן הבא שלנו זה הגיבור, זה ווינאלדום, הגיבור האמיתי שבגללו, לא בגללו, אבל הוא אחד הגורמים המרכזיים לזה שליברפול עשתה את הקאמבק הגדול שלה נגד ברצלונה ב-2019. עם צמד שעד היום הוא עושה עליו קריירה. אז ווינאלדום, ברוך הבא לקבוצה שלנו, ובוא נראה את הקישור. טוב, אז סיימנו את הקישור שלנו. פביניו, הנדרסון, ווינאלדום, הכל נראה אחלה. ועכשיו, בוא נלך לסיים את ההתקפה כמו שצריך. ברוך הבא לסרטון שלנו, פירמינו. זה החלוץ שלנו למחצית, סבבה, למחצית נראה לי, ואז אנחנו כבר נצטרך להחליף אותו, אבל פירמינו, וולקאם. והקיצוני שלנו, סלאח, תן לי אותו סלאח, ברוך הבא לקבוצה שלנו לפני שמאנה מצטרף אליך, זה השחקן להתקפה השני הכי חשוב, חוץ ממאנה. טוב, אז הקבוצה שלנו כמעט סיימנו אותה, חסר לי רק את ה-LW האחרון, שזה כמובן סאדיו מאנה, ו-2019 של ליברפול ההרכב שלה, סיימנו אותו, ועכשיו בואו נראה את המחליפים שהולכים לעזור לנו בטירוף באליט דיוויז'ן עם הקבוצה הזו. טוב, המחליפים שלנו לסרטון שלנו הם מסי טוטי, אמבפה טוטי, בלינגהאם טוטי, אדר מיליטאו טוטי, תאו הרננדס טוטי, סרחיו רמוס וצ'אבי אלונסו. אז ראיתם את המחליפים שלנו לסרטון שלהם? זה השחקנים שאני בחרתי, ויאללה, בואו נתחיל לשחק בליגה קשה מכולם. Ladies and gentlemen, it's match day. יאללה, משחק ראשון, בוא נראה מי נגדנו, בוא נראה. מייק מניגן, מלדיני, רמוס, אנזו, פיגו, דימריה ופושקש. וואלה, קבוצה טובה. כלילה בשבילי, אמורה להיות, אבל אני קבוצה של ליברפול. איי, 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 עוד לא התחלנו. וואו! 2-0, מזל שבמחצית אני יכול להגיב, אימא, למה קורה פה? יופי צלח! 2-1, טוב לי לפני המחצית, מעולה. טוב, אליסון, צלח חשובה. יואו, כמעט חטא של החיים, כמעט. בבוא, אליסון! ימלא פירמינו תגנוב, יש! היידה! וואי, לפני המחצית אכלת אותה, חביבי. בוא תנצח עכשיו, אח שלי. וואו! אין גול! סוף סוף!
אם עלה כמה זמן! וואלה, בסוף 4-2, בסדר, בסוף 4-2. ארבע שלוש, רק לסיום 4-3. אושקה, שוסביו, זידן, אמבפה, מקללה, תאו הרננדז, וואה. יאללה, בוא ניתן בראש. יאללה, סלח. יאללה, סלח, הנה, זה הראשון. וואה, יאללה, התחלנו טוב. שוער, יופי, שוער. אימא לסלח, יואו. בחיים לא, אבל למה לא? יאללה. לא, לא, לא. יואו, פירמינו, לא מאמין. קרן, וואו, אני לא מאמין. יושב עליו. איזה עקיצה, וואו, באמת. איזה עקיצה. למה אין לי את האמבפה הזה למעלה? טוב, מחפית שנייה. או, עושים את זה, אבל פירמינו. קצת צלה. איי, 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 איי. וואו. לא עוד גול, לא עוד גול, לא עוד גול. יש. יש, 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 איזה מזל. יאללה, חילופים, מיליטאו, בוא. בוא בלינגהאם. בוא קיליאן. בוא לאו מסי. בוא חכימי. בוא נעשה חכימי פה. יאללה, בהצלחה גבר. אימאלה. לא. זה לא השחקנים שעולים מקודם, אח שלי. תן גול. זה לא השחקנים שעולים מקודם. 2-2, קיליאן, איך הוא הזיז שוער. אימאלה, חוץ! מסי! בטח! וואי, מת שהפכנו עליו בשתי התקפות! לך! מנה אולי מצטר... יואו! איזה סיומת של מנה, 4-2! כל התקפה גול, אמרתי לכם, רק תנו לי לשרוט את המחצית. לא מאמין, נו זידן. שופט! וואו, זה מזל. זה הסרטון שלנו להיום, מקווה מאוד שנהנתם. תודה רבה לכם על הכל חברים, תירשמו לערוץ, בואו נגיע ל-90,000 לפני יום הולדת שלי, זה ישמח אותי בטירוף, אז תירשמו לערוץ, מי שעדיין לא נרשם שהגיע עד לסוף הסרטון, תירשמו לערוץ, נתראה בסרטונים הבאים ובלייבים הבאים. יאללה ביי!